שלום חבר'ה, אז וורנר שלחו לנו קופסה מסתורית. אין לי מושג מה יש בפנים. אני יודע, זה בית קולנוע קטן עם גמדים קטנים שרואים סרטים. לא נראה לי, שנפתח? יאללה, קדימה, בואי נפתח, נראה מה יש בפנים. שלי. מה זה? זה מגניב. תקשיבו לזה. כאילו עץ. אז זו תיבה כתוב לה, Tomb Raider March 2018. אני מעריכה שזה קשור לסרט. אוי, איזה מגניב. יס. מה יש בפנים? מה את אומרת? אולי מודל של אלישה ויקנדר. או של לארה קרופט, את יודעת, זה גם בסדר. אוקיי. נייס. Open immediately, יש כאן USB stick עם הלוגו של הסרט. כתוב open immediately, אז אנחנו צריכים עכשיו. אז אני אביא מחשב. אוקיי. איך נעשנו את ה-USB? אני בלחץ. בוא נראה. Hi, I'm Alyssa Vikander. In Tomb Raider, my character Lara Croft is especially good at solving puzzles. Brilliant. The question is, are you? Here's your chance to find out. And don't forget to see Tomb Raider in cinemas this March. טוב, רגע, מה? לא, רגע, מה? לא, יש, הו, זה כמו שהיה בטריילר עכשיו, כן. רגע, נשים את זה בצד. רגע, אז זה אומר שאנחנו צריכים לפתוח את הפאזל? I guess, כן, אני לא כך יודע, מה זה עושה? מה, איך... אין לי מושג. Let's go. אני מה זה גואה בדברים האלה, זה כמו קובייה הונגרית כזה. כן, בדיוק. יאללה. אוקיי. אוקיי. כשדברים עושים קליק זה טוב. כן. אוקיי. קליק זה טוב. קליק זה טוב. אוקיי, הכל עשה קליק. ו? לא יודעת. שם? נסות? כן. רגע. יש פה חתיכת מתכת. חריץ. מה? חריץ. די. כשמרימים את החתיכה... נפתח! אוי, יש פה פתק קטן! חמוד! בטח כתוב פה, עשינו לך סאב. אלישה ויקנדר, עשינו לכם סאב. אוקיי. אז עוד חידה כאילו? כתוב פה בעברית הפוכה. בעברית הפוכה כאילו, בכתב מראה כזה. אוקיי. את יכולה לקרוא בעברית הפוכה? אני דווקא די טובה בדברים האלה, אבל נעשה. כל הכבוד טופ גיק. עכשיו שהוכחתם שאתם בעלי תושייה לפחות כמו לארה קרופט, אנחנו שמחים לפנק אתכם בהקרנה חגיגית ובלעדית לגולשי טופ גיק. קודם כל אני בשוק שהצלחת לקרוא את זה, אני לא הבנתי מילה, אבל יס! מה? יש לנו הקרנה חגיגית לגולשי טופ גיק. כי פתרנו חבר'ה, כי אנחנו גאונים, ואנחנו יודעים לפתור חידות, אז אתם מקבלים. רגע, בטוח יש פה איזה שהם פרטים על ההקרנה, שנייה, יש פה עוד מעטפה. אוקיי! נייס! אני בשוק. אני גם בשוק, אני בעיקר מבסוט. אתה יודע איזה כבוד ורספקט מטורף? אוקיי, אז חברים, הקרנה בלעדית בטרום בחורה של הסרט טום בריידר לגולשי טופ גיק בלבד תתקיים ב-14 במרץ, שזה יוצא יום רביעי הבא אם אני לא טועה, בשעה 7:30 בערב בקולנוע יס פלנט איילון, ויש לנו 115 הזמנות זוגיות לחלק לכם. יס! עכשיו אתה צריך לחשוב מה אנחנו צריכים לתת להם, וכאילו מה הם צריכים לעשות כדי לזה. תרשמו לנו בתגובות לסרטון. אוקיי, אם היו מצלמים את טום בריידר בארץ, והיו צריכים שחקנית ישראלית שתשחק את לארה קרופט, מי זאת הייתה ולא גל גדות? אל תגידו גל גדות, היא כבר קיבלה הכל בחיים. איזה שחקנית ישראלית יכולה לשחק את לארה קרופט, לא גל גדות? יש לי. יש לך? נועה קירל. סתם. No, I can see that. אוקיי. כן, היא כאילו אקרובטית וזה, נראה לי יש לה. אז חברים, תרשמו לנו בתגובה לסרטון למטה, ואנחנו נגריל 115 הזמנות זוגיות בין כל מי שמגיב לנו למטה כמובן, ותוכלו לבוא לראות איתנו לבד בהקרנת טרום בכורה את טום ריידר. אומייגאד. אומייגאד. האמת שזה הולך להיות סרט מגניב. אתה חושב שאפשר לחבר את זה בחזרה ואז לשים פאזל לאנשים אחרים? אפשר לתת את זה לאחד מהגולשים בהקרנה, ואם הוא יצליח לפתוח, הוא יקבל
פתק קטן שכתוב עליו יופי, הצלחת. אז תודה רבה לוורנר ששלחו לנו את הקופסה הפסיכית הזאת. מאוד מגניבה. אני בהלם שלחו לנו, וקדימה, אנחנו מחכים לתשובות שלכם. זה הולך למדף שלנו. למטה, ונתראה בקולנוע. ביי ביי. ביי ביי.